בעיירה קטנה, בין ערים כחולים ושדות חיטה רחבים, חי צייר זקן בשם אליאב. כולם בעיירה הכירו אותו. כל מי שנכנס לביתו יצא שקט יותר. הם היו אומרים שהציורים של אליאב יודעים להקשיב. הוא צייר נהרות שנראו כאילו הם זורמים גם כשהבד עומד דומם. הוא צייר פנים של אנשים ככה שאפשר היה כמעט לשמוע את מחשבותיהם. ובכל זאת, במשך שנים רבות, היה לו חלום אחד שלא הצליח להגשים, לצייר את התמונה הגדולה ביותר שלו, תמונה שתספר את כל חייו. בוקר אחד, כשהרגיש שידיו כבר אינן יציבות כמו פעם, פרס אליאב בד גדול במרכז הסטודיו. הוא עמד מולו זמן רב, ואז לחש, זה יהיה הציור האחרון שלי. במשך שבועות הוא עבד כמעט בלי הפסקה. הוא צייר את העיירה כפי שנראתה בילדותו, עם גגות אדומים, עשן דק מעל הערובות. הוא צייר את אמא שלו, יושבת ליד החלון ותופרת. הוא צייר את אביו, הולך בשביל האפר עם שק קמח על גבו. הוא צייר את האישה שאהב ואיבד, עומדת ליד עץ שקט בפריחה. בכל יום היו אנשי העיירה מציצים מהחלון. חלקם באו רק מתוך סקרנות, חלקם מתוך אהבה. כולם הבינו שהם רואים דבר מיוחד נולד. וככל שהציור התקדם, כך נעשתה העיירה חסרת סבלנות. זה הדבר הכי יפה שראיתי, אמר האופה. כמו חלום, אמרה מוכרת הפרחים. אבל אז, ביום שבו כולם חשבו שהציור סוף סוף הושלם, קרה דבר מוזר. אליאב הניח את המכחול. בפינה הימנית העליונה של הבד נשאר שטח ריק, לא גדול מדי, אבל ברור, מאוד בולט, כאילו מישהו שכח שם חתיכה מהשמיים. אנשי העיירה חיכו שימלא אותה. יום עבר, עוד יום, עוד שבוע, אבל אליאב לא נגע בפינה הריקה. בסוף לא התאפק ראש העיר ונכנס אל הסטודיו. אליאב, אמר בזהירות, התמונה נפלאה, באמת נפלאה, אבל הפינה הזאת, אתה לא חושב שחבל להשאיר אותה ככה? הצייר הזקן הביט בבד, אחר כך הביט בראש העיר וחייך חיוך קטן. לא, הוא אמר, ככה היא צריכה להיות. השמועה התפשטה מהר. הידיים שלו כבר לא מסוגלות לסיים, לחש אחד. כמה חבל, יצירה מושלמת חוץ מהפגם הזה. רק נער אחד לא דיבר יותר מדי. שמו היה נועם, נער שקט עם בגדים שתמיד מלוכלכים מצבעי אדמה. בכל פעם שעבר ליד הסטודיו של אליאב, הוא היה עוצר מול החלון ומסתכל בציור. לא על הבתים, לא על האנשים, אפילו לא על עץ השקד. הוא הסתכל דווקא על הפינה הריקה. יום אחד, אחרי שהעיירה כבר הפסיקה לדבר על הציור, נועם נכנס בזהירות אל הסטודיו. אליאב ישב ליד החלון, עטוף בשמיכה דקה. אפשר לשאול אותך משהו? שאל נועם. אפשר לשאול כל דבר, ענה אליאב. נועם הצביע על הפינה הריקה. למה לא ציירת שם כלום? אליאב שתק רגע. בחוץ נשבה רוח קלה. הווילון זז כאילו הוא גם רוצה לשמוע. כי כל מה שציירתי, אמר אליאב, היה מה שהיה. הבית שהיה, האנשים שהיו, החיים שעברו. אבל שם צריך להיות מה שעוד יכול לבוא. נועם לא הבין לגמרי, אבל משהו בתוכו זז. אז למה אתה לא מצייר את זה? הוא שאל. אליאב הביט בידיו הרועדות, כי זה כבר לא שלי לצייר. וכמה ימים אחר כך נפטר אליאב. כל העיירה הגיעה להלוויה, ואחריה החליט ראש העיר לתלות את הציור באולם המרכזי. למרות הפינה הריקה, כולם הסכימו שהציור חשוב מדי, בכדי להישאר בסטודיו הישן. השנים עברו, האנשים התרגלו לפינה הריקה. מדריכים סיפרו עליה למבקרים, חלק אמרו שזו הייתה טעות, חלק אמרו שזו הייתה החלטה אומנותית. נועם עזב את העיירה, למד ציור בעיר הגדולה ונכשל לא מעט, וכמעט ויתר, יותר מפעם אחת. אבל בכל פעם שהרגיש שאין לו עוד מקום בעולם, היה נזכר בפינה הריקה הזאת, בסטודיו הישן, באליאב. לאחר זמן מה, חזר נועם לעיירה. הוא נכנס לאולם המרכזי ועמד מול הציור של אליאב. הכל היה שם בדיוק כפי שזכר. אם ליד החלון, אב בשביל האפר, עץ השקד, והשמיים, עם אותה הפינה הריקה, שחיכתה בשקט כל השנים. נועם ביקש סולם, מכחול קטן, וצבע זהב בהיר.
אנשי העיירה נבהלו. אסור לגעת בציור, אמר ראש העיר. אבל נועם רק אמר, אליאב השאיר לי את הרשות. הוא טיפס על הסולם, וביד יציבה צייר בפינה הריקה שמש קטנה. רק עיגול זהוב, עדין, כמעט ביישן, שממנו יצאו קרניים רכות. ברגע שירד מהסולם, קרה משהו שאיש לא ציפה לו. האור מהשמש הקטנה שינה את כל הציור. פתאום הבתים נראו חמימים יותר. עץ השקד נראה חי. אפילו השבילים בעיירה המצוירת נראו כאילו הם מובילים למקום שעוד לא נולד. שקט נפל באולם. אישה אחת לחשה, עכשיו אני מבינה. ראש העיר הביט בנועם, נועם חייך בעצב ואמר, אליאב לא השאיר את הציור לא גמור, הוא השאיר מקום למישהו אחר. כי לפעמים, אדם גדול לא מוכיח את גדולתו בזה שהוא ממלא את הכל בעצמו. לפעמים הגדולה האמיתית היא לדעת להשאיר מקום, מקום לדור הבא, מקום ליד אחרת, מקום לאור שעוד לא הגיע.